הזמן, יוני 1970. המקום, תל אביב. היינו אז בסוף שמינית, לפני החופש הגדול, לפני הגיוס. בתעלה נמשכה מלחמת ההתשה. שנה וחמישה חודשים של מלחמה. ליד כותרות רגילות בעיתון תמצא פנים צעירות, ומתחת שם, גיל ודרגה. 260 הרוגים, ממוצע של כ-15 הרוגים בחודש. כמעט שגרה. אנחנו מסיימים את התיכון בתחושה שזה החופש הגדול האחרון שלנו. קיץ אחרון של שמש, קיץ אחרון של ים. קיץ אחרון שכולנו עדיין יחד. וצריך לעשות דברים, להספיק. הזמן, יוני 1970. המקום, תל אביב. היום, לפני בחינת הבגרות האחרונה שלנו, הודיעו לנו שגדי הופמן מהמחזור הקודם נפל. ברור שאת הבחינה לא דחו בגלל מותו, אבל מסיבת הסיום שלנו נדחתה ב-30 יום. זאת פעם ראשונה שצביליך שלנו נתפס מעתיק בבחינה, אבל בזכות גדי הופמן הוא יצא בזול. אם צביליך יגיע למסיבת הסיום, הוא כבר יהיה חתיך על מדים, כי מחר הוא מתגייס. קראנו לכם שיר מיוחד מאוד הערב. לכבוד המתגייס הראשון של המחזור, יוסי צבילי! תגיע, אל תשכח להתקשר, נרצה לדעת איפה אתה. אתה לא תשכח את מאמא שלך, נכון? ברור, אמא, ברור. יש לך כסף? אני בסדר, אמא. הנה, קח את זה למקרה שיקרה לך משהו, ותשים את זה במקום בטוח, טוב? תודה. שום תודה, תחלוץ תנה, לשים את זה שם. תודה, אמא. תעשה מה שאומרים לך, בן מאמא שלך יודעת מה טוב. זאת החלקה של ג'ונסון, החציר כבר יבש. פרנק יבוא לעזור לאבא לפני הגשם? בטח, בטח, אתה תיסע בראש הקט. טוב מאוד, כי השנה שלנו הרבה עבודה. בן, כשאתה שם, אל תהיה גיבור מדי טוב. נחזור למאמא שלך, נכון? די, אמא, די. יהיה בסדר. ותפתח את העיניים בעיר, מה שהולך שם היום. דוד שלך, טרי, אמא... תן נשיקה למאמא שלך, בחור, אל תשלח לנסים. די, אמא, די. הם מחכים. שאינו עולה 5 שנים, לא יגניס בסכום שאינו עולה 10,000 דולר, או שניהם יחד. היי!
יוסי, יוסי! הקהל הרב שבא לי פורד ממך דורש מילות סיכום! אלא חבר'ה, נו פרידה! אחד, שתיים, זה עובד? עובד! טוב, אין לי מילים פשוט. מחר, זאת אומרת. טוב, בקיצור, היה כיף לחיות. ועכשיו, הסלואו הראשון של הערב. זכות ההזמנה הראשונה כמובן ליוסי צבילי. יאללה עכשיו! מוכנה לרקוד איתי? אני מתגייס מחר. מה קרה? מה? לא כלום, סתם חלמתי. אני יכול... מה? אני יכול לראות את החופשה הראשונה שאני אקבל, זאת אומרת... אתה תהיה ג'ובניק? אני? מה פתאום? אני הולך לקרבי, קרבי בטוח. ואין לו דיים לגולני או... לצנחנים? לצנחנים, בדיוק מה שחשבתי. שיהיו לך כנפיים, תתקשר. תראי, יהיו, אני אתקשר. קרה משהו, תגיד לי. למה ש... מה, קובי? למה שאני מתחתן לפני שאני מתגייס? מה? את יודעת מה אני חושב, לא? זה מה שאני חושב. אתה נפלת על הראש? יודעת מה בסדר, לא אמרתי שום דבר. חווה, אני יכול לנשק אותך? יש לך נעליים אדומות? לא, אבל יולי. אז לא. היי, יוביק! חכי שנייה, בסדר? מה איתך, המניאק? הלו, קובי, איך הכושר? אתה יודע, עובדים על זה. אני רק עכשיו גם עונה בשמות. אתה מכיר את אחותי, נעמי. תראה, זה נוביק. נוביק? זה שסיים שנה שעברה. איך אני נראית? את יפה. הכי יפה. תודה, אתה מתוק. זה החיים. זה החיים שאתה לא בקרבי. זה מג? השתגעת, איזה מג? זה פני בלקי. תגיד לי, אתה רציני? מה זאת אומרת רציני? זאת אומרת שאיתך אני גמרתי. חכי רגע! מה קרה? אתה לא יכול להגיד לבחורה. לאף בחורה! גם אם אתה חבר שלו 3 שנים ו-8 חודשים, שאתה רוצה להתחתן איתה, ואז כשמגיע איזה אידיוט עם כנפיים ורוצה להסתלק. את לא מבינה? את לא מבינה? אני לא מבינה! אני לא מבינה! מה אתה רוצה שאני עכשיו אחליט ואודיע לך? אם ככה אתה רואה שהם נשואים קובי? תראי, אני אוהב אותך, באמת. אחרת לא הייתי אומר ככה. זה נראה לי כל כך פשוט. מחליטים, מתחתנים, וזהו. די, אני לא רוצה להצטלם. נו די, אני לא רוצה להצטלם. עזוב אותה, מה זו? גם פליני לא מכריח אותך להצטלם. קאט! אל תישא את שם אלוהים לשווא. בשמי ובשם צוות ההסרטה שלי, אני נורא מתנצל. יש לך פשוט פנים שמצטלמות חזק. הייתי עושה ממך כוכבת קולנוע גדולה, משהו בין... לורן בקל, לגרטה גרבו. אני נעמי. מתאים. יש לי תחושה שזאת תחילתה של ידידות מופלאה, נעמי. מאיזה סרט זה? לא יודעת. קזבלנקה. מרגו, קאט. מרגו, תזכרי את השם. ביי. תודה. הצלת אותי. אולי לא הצלתי אותך. אולי פספסת את ההזדמנות חייך להיות כוכבת קולנוע. כוכבת קולנוע לא רשום אצלי בכף היד. את קוראת בכף היד? לא, קצת. קווים כלליים. אולי תקריאי בכף היד שלי? אין פה מספיק אור. תאמיני לי, המקרה שלי אולי עדיף בלי אור. מה אתה רוצה לדעת? אם אני עומד להתגייס או לא. נעמי, אני לא מגיע ישר הביתה. תוכלי להסתדר איכשהו? זה בסדר, אנחנו איתך אותה. ותשימי שעון 5:30. כן, המפקד. יאללה, לדחות. לדחות. צאה הביתנו לים. עשו לי מסיבה בגג של מוסי. כולם באו. אפילו נוביק מהמחזור הקודם. גם אחותו נעמי. איזה יפה. אני יוסי צביליך. מתגייס הראשון של המחזור. אפילו כתבו לי כבוד שיר. צביליך, צביליך. קום מתנדב לגדוד העברי. מה שלא הספקתי לעשות על הגיוס, זה רישיון נהיגה ו... השכב עם בחורה. מסיבה רק הטיסו לו עם חווה כרמלי. ג'ור? עכשיו אני חושב שכדאי ללכת עם החבר לים. תכננים לעשות לי שם תספורת, הם חושבים שאני לא יודע. לך? בוא ג'ו! ג'ו צביליך? ג'ו! ג'ו! יוסי! ג'ו! ג'ו, אתה מפנים! ג'ו, כולם רוצים ללכת לשפך, אתה בא? אין לי חשק לבוא לים. מה קרה, ג'ו? אתה יכול לספר לי הכל, אתה יודע.
ג'ו! ג'ו, זה בגלל חווה קרמלי. לא רוצה חבר ג'ובני, מה אני אגיד לך? בסדר מבחינתה. אז אמרתי לה שאני אחזור עם כנפיים. אז היא הולכת עם נוביק. תשמע, ג'ו, אנחנו הולכים לשפך ואתה בא איתנו. ואם אתה לא תצא עד שנספור שלוש, אנחנו נפרוץ את הדלת ונקרח אותך איך שאתה, כן? ג'ו! 1, 2, 3! חכו שנייה. אראלה, מנהל יומן על הקירות של תל אביב. הוא משוכנע שיום אחד גולדה תעבור פה ותגיד לעצמה, אולי אראלה צודק, אולי הגיע הזמן להפסיק את המלחמה ולהחזיר את הילדים הביתה. תגיד, אראלה, לא הלילה, אני מתגייס מחר. תיפסק מלחמת? ההתשה. אתה באמת חושב שזה משפיע על מישהו? זה לא בשביל להשפיע. בשביל להרגיז את אלה שלא אכפת להם. אני לא מבין למה אף פעם אפשר פשוט להגיע איתו לים. תמיד יש איזה קיר שצריך לרסס, איזה כרוז להדביק, איזה מכתב לאיזה פעיל, ועל חשבון מי? שאני אביא אותו? לך. אראלה, משטרה! מגלגל סיגריה. זה משהו. תגיד רגע, זה חשיש או שזה מריחואנה? תגיד, למה לא הסתפרת עד עכשיו? לא יודע, לא יצא. אל תדאג, נעשה אותך יפה כמו כבשה. אני מתגייס עוד איזה שלוש שעה. קדימה, מי עושה את העבודה? שוש. אני? לא. בפעם האחרונה שסיפרתי את קובי הוא נראה כמו קרפדה. כאן כל ישראל מירושלים. בוקר טוב ושלום רב. השעה 6 והרי החדשות מפי הורם הרבה. דובר צהל מודיע. שני חיילי צהל נהרגו. מוסי, בשביל מה הבאת גיטרה? נגיד לנו איזה משהו. פה מספריים. אני אספר אותו. זה מה שרציתי מההתחלה. נגן לנו שיר עצוב. שיר נושן, חבורה נפלאה שהייתה לי שם, ויום אחד התגייסו כולם. לאיפה מרקו? לאיפה? לחיל הים. חיל הים! לצנחנים! תלמים! ונותר רק אחד, עם זריקת אינסולין. עצוב. או לא! לא יגמר לעולם. של המים ורק השם.
סבבה מהמתוק מיטיב עם מרגו. וזאת אבא עשיר שמונע רעב, ומחלת סוכרת שמונעת גיוס. אתה יודע מה, רלה? בוא נתחלף. אתה תיתן לי צו הגיוס שלך שבנקו אתה לא משתמש בו, ואני אתן לך את הסכרת. לא, לא. בכל מקרה, בשביל לא להתגייס אני צריך צו. וחוץ מזה, אולי אני כן אתגייס בסוף. יאי, בואו כבר גם כן אתם שלך. אלי, אלי, שלא ייגמר לעולם. הם לא נראים כאלה, חבל על זה. אני ככה שיש מכירומטרים. או, אמרתי לך. שוטרים! הרגשה שאתה חושב אותי לאיזה מטומטמת. כנראה עוד לא יודע כמה שאתה הסתבכת. חשבתי שאתה רוצה ללכת לצנחנים. כן, בטח צנחנים, אבל מה זה קשור? עם תיק כזה, סמים, מקסימום שלישות. מקסימום. מי סיפק את החומר? אתם. רגע, רגע. אתה רוצה להגיד לי שהמשטרה... העיקרון, האידיאולוגיה, העולם שבניתם, החינוך המטורף שלכם. אתם מכריחים אותנו לעשן. אתה מוכן להיות יותר ספציפי? ממני לא תוציאו שום מילה. שבעה ימי מעצר, אולי ירעננו לך קצת הזיכרון. שבעה? בסדר, בסדר, לא צריך לקרוא. מההתחלה. מרגוליס, מתי אתה מתגייס? אמרתי לך, אני לא מתגייס. יש לי סכרת. סכרת? תראי, אני חייב ללכת צנחנים. אני לא יכול להסביר את זה על רגל אחת. ואני ממש ממש חייב. צביליך. אתה מבזבז לי זמן יקר. זה או שאתה מספר לי בשקט מה שאתה יודע, או שאנחנו מלכלכים לך ככה את התיק, שאתה אומר שלום לצנחנים וחוזר הביתה עם נעליים חצאיות. אני לא יכול להלשין, אני פשוט לא יכול. בשביל זה לא עושה בן אדם את הקריירה הצבאית. עליזה, ראית את מוסי? שמעון, בוקר טוב. ראיתי אותו, אני עכשיו בתחלת בבקסים שלו. אל תדאג, הכל יהיה בסדר. חשיש, מי אמר שזה דבר כזה? זה לא סוף העולם, שמעון. אם זה לא סוף העולם, אז מה כן? אני לפני גיוס. לחץ גדול, כל יום יש לי בתי עלה. אני לא הייתי מתחלפת איתם בחיים. עדינה, תביא לי את הדפוסים. אתה מכיר את כולם, לא? בטח. אחד כבר שחררנו, צביליך, הוא מתגייס הבוקר. זה הלך. בסדר. תשבי, לא יצא לי להגיד לך עדיין, אבל את... עכשיו ממש יפה, באמת. צריך ללכת ללהקה צבאית. תודה, אני הולכת. זאת אומרת, נשארה לי בחינה אחת. אבל אתה מנגן ממש יפה. תודה, אבל אני לא יכול ללכת ללהקה, יש לי פרופיל 97. חבל. אולי... מה? יש לי עוד בחינה אחת בלהקה, וחשבתי, אולי אתה יכול ללוות אותי? בטח, בטח, אני אשמח. אתם רוצים להישאר פה כל היום, אפשר לסדר את זה. אני צריך ללכת. רגע, המספר שלי זה 67-123-59. פה? בטח, 67-123-59. אני אתקשר. יופי. להתראות. Thank you.
אני קוראת שמות. כל אחד ניגש לשולחן, לוקח טופס וממלא אותו, ברור? כן, הפקד! אביחי אורן. אייל נערי. אשר רוז... ריזנבך! ריזנבך! תחליף את השם הג'באט. אבא, אל תבש את הפירמה בן, ותחזור הביתה. יהיה בסדר, יהיה בסדר. יחזקאל עובדיה. ואל תנסה להיות יותר מדי גיבור. לא כולם צריכים לרוץ קדימה, הבנת? הבנתי, אמא, הבנתי. טוב, תודה. יאללה. ביי. צביריך, צביריך, קום להתנדב לגדוד העברי. תראו איפה אנחנו! תשמור על עצמך, ואל תתנדב יותר מדי. עשית עבודה כמו שצריך, אבל באיזי, אה? המשפטו של טרומפלדור, תשכח ממנו. קובי, קובי, תן לו את הסתירה שוב. ומוסי זוז, אתה עומד באמצע הפריים. שלום, מרקו, בוא תעמוד כאן. כאן זה בסדר? 100%, אקשן. תן. אך, מה אתה נורמלי? בסרט. ושאתה מגלה איפה זרקו אותך, תן סימן לך עם כל הזאת אפשרי, אה? טוב שלא כל המחזור בא להיפרד ממנו. צ'או, צ'או, במבינו. אתה יודע שהייתי מתחלף איתך. כן, אבל הרבה היו מתחלפים איתך. אתה עושה לנו הופעה יפה, אתה שומע מה מפיק. אני אנסה לקבל איזו חופשה קטנה, ואם אני לא אצליח, תדאגו שההורים שלי יהיו. תגיד להם. איך חבל, אחרי כל החזרות שעשינו. טוב, נו, ככה זה יצא. אפילו להסתפר לו לגמרי הספקתי. אבל אם תראו את חווה כרמלי, כן. תגידו לו שג'ו הלך לצנחנים. כן! לא תשמע ממני. אוף, כמה אתה מדבר, לך תתגייס כבר, נו. להתראות, יוסי. תשמור על עצמך. צביריך יוסף! צביריך יוסף! צביריך יוסף! יש פה איזה דבר שונה לשם צביריך! להתראות, ג'ו! גברתי, אני מתנצל בשם החבר שלי. הוא פשוט לא למד נימוסים. לפחות עכשיו יש מי שילמד אותו. זהו, אין בוץ. תודה. בואי, שירה, לכל הרוחות. הסנדרבק נהפך למאורת שודדים. היי, אוף, בואי נלמד מהגבר, מהגבר הצעיר. גבירותיי. ענק! זה היה בידור. תגיד, יש לך אולי כמה מטבעות בשבילנו? מטבעות, קטנים, גדולים. אתם רוצים שניתן לכם כסף? נכון. ולמה? שום סיבה מיוחדת, חוץ מזה שלא אכלנו כמה מאמין, ושהיא בהיריון. אני לא מאמין לכם. גם אני לא הייתי מאמינה לך, ג'ורג'י. למה לא? אני נראה בן אדם רציני, לא? מאיפה אתה בן אדם? אוקלאומה. מכירה את ההרגשה, אני בעצמי מקנזס. היי! תודה, בן אדם. נו, אז בכל זאת יש עם מי לדבר. מה אתה עושה פה, ג'נטלמן? רוצה להצטרף לסיבוב? לא, תודה. יש כמה דברים שאני צריך לעשות. כן, כמו מה? אני רוצה לתת לשי את סביב מנהטן, לראות את פסל החירות. ומחר? אני רוצה לראות את האמפייר סטייט בילדינג.
נשמע ממש טוב, מגניב. אולי יש לכם כמה רעיונות אחרים בשבילי? דברים מעניינים לעשות כאן? איך למוזיאון, חבר. איך לערוב למיק ג'אגר מחוץ לבית קפה. קח אותי לאופרה מודק. אין לי הרבה זמן, אני מתגייס עוד כמה ימים. כן, בשביל זה באתי לניו יורק. לראות את העיר הגדולה. לפני שיוצאים לווייטנאם. אני חושב שאנחנו נוכל לעזור לך. שיודעת. ג'ני, את לא יודעת כלום. אני יודעת מהאבא. כן. אתה יודע את זה, אתה יודע המון. אם אתי לא תצא לבנבן מכוער ומקומות, אז נדע שוורף הוא אבא. ואם הוא יצא שחרחר ומדהים כמוני, אז נדע שהוא שלי. לבנבן ומקומות? כן, אחי. הוא יצא ויראה את התחת השחרחר שלך עומד כאן, ורק לך בפנים את כל זרי המריחואנה הקוסמית שהוא לועס שם בפנים. תמיד מדבר לפני שאתה חושב. כשהתינוק הזה יצא ויראה אותי, וכל כך מאושר, וכל כך גאה, עד ש... היי, קלוי, איך ניו יורק? מוצאת חן בעיניך? כרגע ירדנו מהספינה, פעם ראשונה שלא בארץ. היה לך טיול נחמד? איפה אני? בלב אמריקה. ואיפה זה? בלב של העולם. ומה הוא עושה? נפתח כמו פרח. ומה יש? מה יש באמצע שלו? אין כלום. אין עדיין. אין מלחמות. אין אוניברסיטה. אין צווי גיוס. רק אהבה. אהבה. אין לי מיטה, אין עליי. ואין לי כסף, ואין לי סגנון. אין לי צעיף, ואין לי כפפות. אין לי מיטה, ואין לי חומר, אין אמונה. אין לי שום אמא, אין לי תרבות, אין חברים, אין לי חינוך, אין לי ניצול, אין תחתונים, אין לי סבון, אין לי רכבת, אין לי שום שכל. אין לי השף ואין לי ג'וב, אין עבודה, אין מטבעות, אין אגורות, אין אהבה, אין לי כרטיס ואין לי רב-קו, אין אלוהים. אני באמת צריך ללכת עכשיו. בחייך, לפחות תשאר לארוחת בוקר. מה, אתם אוכלים בארוחת בוקר בכלל? בטח, אחי, כמו מלאכים. מה, ביצים, בייקון וקפה? יותר בכיוון של תפוחים באגוזים. אולי צ'יפסים נמצא. נראה לי שאני אוותר. תודה על אתמול בכל מקרה. סט שלך.
קלוד, קלוד, חכה רגע! מה זה? תסתכל טוב. זאת? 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 זאת הבחורה שלך מהפארק, קלוד. שילה פרנקלין. תחגוג ביום חמישי את יום הולדתה ה-17. בביתה שבשובר פינס. אל האירוע הנוצץ צפויים להגיע עשרות אורחים בני האלפיון העליון. זה היום? כן, זה היום. אתה רוצה לפגוש אותם? כן. מה? למה? לא. לא, זאת הבחורה שלך, היא קהלת. היי, היא לא הבחורה שלי. אני בקושי ראיתי אותה לשלוש שניות. כלומר, היא בסדר, אבל... תגיד, ואנחנו בכלל לא צריכים להיות מוזמנים למסיבות כאלה? קלוד. מה? אתה רוצה לבוא איתי למסיבה? אני רוצה. יאללה. מי זה מר ברגר?
ברגר. כן, אבל אתה יכול לקרוא לי ג'ורג', מי אתה? זאת מסיבה פרטית, אם אני טועה. אתה וחבריך הגעתם ללא הזמנה, ואני סבור שעליכם לעזור. אתה סבור. מר ברגר, אני חושב שאתה וחבריך... רק רגע. סליחה, אנשים שלי, בבקשה, סליחה. מר ברגר, אתה וחבריך חייבים לעזוב מיד. בבקשה, אדוני, אני רק רוצה להגיד כמה מילים ואז נעזוב. לא מעניין אותי מה יש לך לומר, ואתה לא עומד להשמיע דברים בפני האנשים האלה. אני יודע שזה לא מעניין אותך. אני חושב שמוטב שתעזוב. רק שתי דקות, בסדר? לא, אני מאבד את סבלנותי. זו מסיבה פרטית. לא הוזמנת, כדאי שתלך. אתה לא מבין. אין לי מה להבין. אתה לא מבין מה הבחור הזה עומד לעשות בשבילך. אני לא מעוניין לשמוע על כך. אתה צריך לשמוע על כך. אתה יודע מה הוא עומד לעשות בשבילך? לא אכפת לי. הוא נוסע לוייטנאם להילחם בשבילך כדי להציל את חייך. צריך לך אכפת מדבר כזה, לא? לא תיתן לו רגע אחד מהמסיבה שלך לפני שהוא נוסע מיליון קילומטר מפה? צא מכאן. צריך להיות לך אכפת. חייב להיות לך אכפת. אכפת לך רק כשאתה והחברים שלך תוכלו לשבת כמסעים לשולחנות מפוארים. זה היה שולח את הבגדים המפוארים שלכם במאכלים שלכם. אז אם כל כך לא אכפת לך, לפחות תן לי לסיים. אם אתה רוצה אותי בחוץ, תצטרך לזרוק אותי בעצמך. זה בדיוק מה שאני אעשה. בבקשה. אני לא אלכלך את ידיי איתכם, אני אלך לקרוא למשטרה שתעשה זאת. פינגווין! עכשיו, חברים, קלוד שלנו כאן מאוהב. הוא פגש בחורה אחת בפארק ו... סלח לי. ג'יזוס. עכשיו בוא נתמודד עם זה כמו אנשים מתורבתים, בשקט. אני יכולה לעוץ לך עצה? כן. תעיף את התחת שלך מכאן, ומיד. זה הכל? כן. תודה רבה. והבחורה הזאת יושבת כאן, בחדר הזה ממש. קלוד שלנו רוצה לשבת אלה 5 דקות ולהביט בה. הוא רק רוצה לכרות את פניה היפות בזיכרונו לפני שהוא נוסע להילחם בג'ונגלים. האם זה יותר מדי למקש? תשמע, אולי לא. היי, אחי, זה בשבילך. שילה, האם את בוחנה שקלוד ישקל רק דקה ויסתכל עלייך לפני שנעזוב? יש לך חתיכת חוצפה בחוצאים! בית המשפט!
בית המשפט המרכזי במדינת ניו יורק, אשר שופטיו הוסמכו כחוק ונשבעו לפעול ברוח הצדק, החירות והשוויון, מכריז בזאת על גזר דינם של הנאשמים. בוקובסקי קלוד, ברגר ג'ורג', ג'ונסון לפייט, ריין ג'ין ודונה וניל ווף. גזר דינם הינו מעצר של 30 יום או קנס בסך $50 כל אחד. כבוד השופטת, נראה לי שלא הבנת, אין לנו כסף. אתה זכאי כחוק להגיש ערעור, התיק סגור. סגור? זה מה שאנחנו סגורים. מגיל 13 לא מקשיב לאף אחד מלבד לשלי. אל תדאג, גדי, אנחנו ביחד. כבוד השופטת. כן, אדוני. מה אם למישהו מאיתנו יש כסף? אתה יכול לגשת לפקיד לשלם את הקנס. חכי רגע, כבוד השופטת. מה לרשום? קלוד בוקובסקי. תרשמי, ג'ורג' ו... לא, בוקובסקי! שנייה, קלוד, תקשיב לזה. אם אני אצא מפה, אני אביא את הכסף, אני אשיא כסף לכולנו. לא, זה הכסף שלי. קלוד! אמא שלי נתנה לי את הכסף הזה למקרה שסבך בצרות. וזאת צרה. אני מצטער. קלוד, אל תהיה אגואיסט, כולנו כאן באותו מצב. לכולנו אין כסף וכולנו צריכים לצאת מכאן. מי זה כולנו? אני זה שמתגייס מחר. זה הכסף שלי, ואני אצא מכאן. תודה רבה, אבל כבר עזרת לי מספיק. קלודי, אתה לא סומך על ברור שלא. אתה נשמע כמוהם. דואג לתחת של עצמך ולכסף של עצמך, תראה אותך. תחשוב בהיגיון, איך תביא כסף? אתה לא מכיר פה אף אחד. אף אחד לא מכיר אותך, איך תביא כסף? הוא לא יביא את הכסף. לא אכפת לו להשאיר אותנו לרכב כאן. אכפת לו רק מהגיוס המחורבן שלו. ברגר, אני מקווה שאתה יודע מה אתה עושה. גם אני מקווה, ג'ורג'י. מה לרשום? תרשמי ג'ורג' ברגר. כל הנאשמים מלבד ברגר ג'ורג' מתבקשים להתלוות אל השוטרים אל תחנת המעצר. להגיע לבית הספר. יופי, יש לי כמה מילים להחליף איתכם כל יום. תחליף איתנו בפעם אחרת. אנחנו כבר כמעט מאחרים. מה אתה עושה? תן לנו לעבור. יש לי בעיה קטנה. צריך כסף כדי לשחרר את החברים שלי ממעצר. $250, אני צריך אותם עכשיו. זה עניין של כסף? הייתי צריך לנחש. כן, יש לך משהו כזה במקרה? האמת היא שאין לנו. וממש ברגע זה אנחנו חייבים להיות בבית הספר. אז אכפת לך לעזוב אותנו בשקט? ולזוז מהדרך, שילה? מה אתה רוצה שאני אעשה? תגידי לו להפסיק. תפסיק. תדעת לה, החברים שלי עדיין במעצר. אולי תוכלי לבקש מאבא שלך קצת כסף, לעזור לי להוציא אותם? לבקש כסף מאבא שלי. הוא לא פתאום שום כסף. בטח. הוא הכניס אותנו לזה, שלפחות יוציא אותנו מזה. הוא הכניס אתכם לזה. הוא זה שאמר לכם לרקוד על השולחנות ולשבור את הכל. כבר שמונה, אני לא מאמין, אנחנו מאחרים. אני חושבת שאתה מטורף. אני חושבת שאתה ממש מטורף. על מה את מדברת? הזקן הפוך הכניס אותי ואת החברים שלי לכלא. עכשיו אני צריך כסף כדי להוציא אותם. אנחנו חייבים ללכת עכשיו. זה ממש בלתי אפשרי. למה? הוא אפילו לא נותן לי כרטיס אשראי. מה? עם הבית הזה שלכם? שלה מספיק. $250, זה הכל. אל תגידי לי שזו הוצאה גדולה מדי לאבא. כבר נורא מאוחר. אלוהים, אתה לא שומע אותי לכל הרוחות? סטיבי, מה הבעיה? אנחנו חייבים ללכת. עכשיו. אוי, הפרעתי לכם, אני נורא מצטער. אנחנו נעזור לך, בסדר? ננסה להשיג את הכסף. אם תניח לנו ללכת עכשיו... מתי? אחרי סיום הלימודים. בערך ב-16:00. אתה יודע, בן אדם, זאת הבעיה השנייה שלי. מה? אתה משקר. ואת לא תבקשי כסף מאבא לשלך. ומה אני עושה כאן בכלל? אמא, אני בבית! ג'ורג'י? ג'ורג'י! היי, אמא! אלוהים, כמה שאתה רזה! הארי! הארי! ג'ורג' בבית!
הארי, תגיד שלום לבן שלך. אל תשים לב לאבא שלך חמוד, הוא סתם קצת סובל מעצירות. מרים? מה? אתה יודע שזה נכון. מרים, תעזבי את זה. אמא? אוי אוי, שכחתי. חכה כאן ואני אכין לך משהו. לא, לא, אמא, לא צריך. די, די, תראה אותך, כמו מקל. כזה ילד טוב, אף פעם לא מבקש. מקסים. אני עושה לך הרבה מיונז, כמו שאתה אוהב, משני הצדדים. אבא, אפשר להחליף איתך מילה? מה העניין עכשיו? יש לי חברים שצריכים עזרה. חברים? איזה מין חברים? נרקומנים מהרחוב? לא, אבא, לא אתה מדבר, נו, חברים, חברים שהסתבכו. אל תעבוד עליי, אני יודע במה אתם מתעסקים שם בפארק. הנה, יש לך כאן, תאכל. אני אוכל. תן לי את המכנסיים שלך. למה? הם מלוכלכים. מכנסיים בסדר, אמא. תן לי, זה ייקח רק דקה. מכנסיים בסדר, הם לא מלוכלכים. אז מה אתה מספר, מה? כלום, אמא. אם אתה צריך כסף, תמצא עבודה. כן, אבל זה דחוף להיום. כסף? אתם מדברים על כסף? בשביל מה אתה צריך כסף? כלום, אמא, אני פשוט צריך. מי זאת? מי זאת מי? הבחורה. איזה בחורה? מי זאת הבחורה? אין שום בחורה. אתה יכול לספר לנו הכל. אנחנו תמיד מבינים. על מה אתם מדברים? אם אתה צריך כסף, אתה תגיד לנו את האמת. על מה אתם מדברים בכלל? לעזאזל, כל פעם שאתה בא הביתה יש צרות. למה אתה לא מתנקה? למה אתה לא מסתפר? אתה יודע מה? תסתפר ואני אתן לך כסף. תיתן לי את הכסף אם אני אסתפר, אבא! בכל הרוחות אתה צריך לעשות משהו כדי לשמח אותנו. כמו מה? כמו לעבוד כל יום משמונה עד חמש? כמו ללבוש עניבה? כמו להתגייס למלחמה בג'ונגלים? זה מה שישמח אותך, אבא? מה שישמח אותי זה שתהיה בן אדם ולא נרקומן בפארק. כן, ומי נדמה לך כמו בני אדם, אה? תן לי את המכנסיים שלך. מכנסיים שלי בסדר, כל הרוחות. קום, אתה מלכלך לי את השפה. בואי נה. בסדר. כמה אתה צריך? מואשם בפריצה למסיבה פרטית. אז אתה אוהב מסיבות, מרוף? בטח, מגניב. מגניב. אתה אוהב סוג מסוים של מסיבות? למה את מתכוונת? מסיבות תה או יום הולדת? לא בדיוק. מה בנוגע לחיי המין שלך? מה? איך חיי המין שלך? אני מוחמא, אבל את לא הטיפוס לא שלי. לא אני. אתה אוהב נשים? בטח, המון נשים. אני אוהבת אימא שלי, ואני אוהבת סבתא שלי, ואני אוהבת אותי. לא לסוג כזה של אהבה, התכוונת. אהבה מינית. אני מניח. וגברים? למה את מתכוונת? יש לך משיכה מינית לגברים. האם אני הומוסקסואל? כן. לא הייתי בועטת מיק ג'אגר מהמיטה שלי, אבל לא, אני לא הומוסקסואל. מעניין. אז אתה יכול להגיד לי למה אתה מתנגד כל כך לתספורת? Oh, no.
לעבודה ולקופרמן לא יבואו? לא. עשו לשוויץ. איך אפשר לעשות דבר כזה לילד? ערב טוב. ערב טוב. 1, 2, 3. 1, 2, 3. ניסיון. כל שנה אני מתרגשת מחדש. כאילו שהיו אלה ילדים שלי ממש. באמת, מה שלום אודי? אני מקווה שהוא בריא. דיברתי איתו לא מזמן. יוצאים לעיתים כל כך רחוקות מהתעלה. ערב טוב. כבוד סגן ראש העיר, המפקח על המחוז, הורים, מורים, ואחרונים חביבים... אבל אני לא אומר בזה, אני מביא פחד, בוא נלך! ככה, ככה הרגישו חיפושיות כשהם ישנו בשירותים של רמון המלכה, ככה! מה אתה עושה? רגע. לאן אתה מתקשר? מה אכפת לך, שנייה? מרגו מתבקש להגיע לבמה, תודה. הלו, נעמי נוביק, שלום לך, מדברים עם משטרת תל אביב, מחוז צפון. אנחנו צריכים שתפתחי את ברז המים במטבח ותגידי אם יוצא קולה. הרסת את הבדיחה, אידיוט! רצינו לברר, האם תהיי מעוניינת לבוא היום למסיבת הסיום של מחזור למד ג'? מה? כן, סתם, זה הרלה. מהמסיבה של צביליך? קראתי בכף יד, מהים. טוב, תודה. אז מה את אומרת? רוצה לבוא? תביא שחתן. אז אולי בפעם אחרת? אז להתראות. אני מוכן להתקשר כל יומיים, ואיש לא יגיד שלא ניסיתי. מי אמר? וושינגטון. לא. הרצל! לא, שלי, אורגינל. תביא, רגע, נראה איך עושים את זה. היא לא יכולה להיות. אני רק מצטט, וחוץ מזה אני מצאתי אותה. אני מצאתי אותה? מהי פורפרה? וחוץ מזה, ממתי אתה מאמין בזכויות היסטוריות? טוב, אז תהיה מלחמה בינינו. תהיה מלחמה. היי, אנחנו בואו לפה לריב על איזשהו חשיש. ערב טוב, תמר. תודה. הנאום שלך מוכן? כן, מוכן. וגם אדמה עם הנאום שלי, את הדפסתי אותו? בטח, שמתי לך על השולחן. שאביא אותו? לא, אני אלך להביא, אני רוצה קצת לעבור עליו, דעתי. מרגו? מרגו! הונדורס! תשיג לי את הונדורס! תשיג לו את הונדורס! הנה, קחי, קחי. 2-3 שחטות, ואת לא חושבת יותר ממלחמות. אחר כך, נחלק לכל השאר. מה את אומרת? שותקת. לא מדברת עם סוברני גיוס. לא. לא נחמדי. ואתם? מה אנחנו? אם אני לא אתגייס, וזה יופיע בכל העיתונים ובטלוויזיה, תתביישו לבוא אליי? ארלה. תישארו חברים שלי. תביא מחר את ההורים שלך לבית הספר, אני רוצה לדבר. נו ברצינות. ברצינות. לא מאמין שאתה עשית. לא נעמי, חיפשו את המאר. מישהו שמע? לא נראה לי. חד, שומעים? שלום לכולם, ברוכים הבאים לטקס מסיבת הסיום של מחזור למד ג'. הלו? כן, מדברת? תדבר קצת יותר ברור. מה? תחזור על זה שנית, בבקשה. לא, זה לא יכול להיות, יוסי צביליך התגייס רק לפני 3 שבועות. תמונת אימונים? המשפחה יודעת? כן. תמר, הכל מוכן, כולם מחכים. בסדר, אני מיד בה. אנחנו לא מוצאים את מרגוליס, אלך לחפש אותו בחצר. ועוד סגן ראש... אתם את זה? צביליך. צביליך שלנו. הנה אתם! כל העולם ואחותו מחפש אתכם. מה קרה? צביליך מת. מה? בואו כבר. בטח נוכל להודיע. כבוד סגן ראש העיר, המפקח על המחוז,
הורים, מורים, ואחרונים חביבים, בוגרי מחזור למד ג'. היום, יום חג לנו. בכל שנה כשמחזור מסתיים, אני רואה את הילדים שבאו הנה. בני 14. והנה הם כבר בני 18. האם אנו עושים בהם שימוש נכון? הוגן? האם אנחנו מכשירים אותם לחיים האמיתיים? הערב, נראה את התוצאות כאן על הבמה. בשירים, בריקודים, בעקיצות נגד המוסד, כנגדי. אבל השאלה שצריכה להטריד אותנו היא אחרת. השאלה שצריכה להטריד אותנו היא האם אנחנו... השאלה שצריכה להטריד אותנו... למה את לא מספרת מה שאמרו לך? אני מבקשת לא להפריע למהלך התקין של הערב, אבל לשב במקומך! על מה את מדברת? למה את לא מספרת? דברים שאתם עוד לא מבינים, אני מבקשת! מה יש להבין? יוסי צביליך נהרג! חלאסר על השם! שבו בבקשה! זה לא מצחיק! אבל זה נכון! יוסי צביליך נהרג! שב, שב בבקשה! תגידי את זה, תגידי! תמר, זה נכון? נכון. אני מצטערת. יוסי צביליך, בוגר בית ספרנו מחזור למד ג', נפל לו בעת תאונת אימונים בשרתו, באמונה שלמה, כפי שגדל והתחנך את העם ואת המדינה. בית הספר יישא בלב כואב את זיכרון חיוכו הרחב ואוהב החיים. יהי זכרו ברוך. שיש, נכון? באמת, חווה, די, תצאי מזה. אני אומרת לך את זה בתור אחת שאבא שלה גם נהרג. ולמה בדיוק? כי מה שהיה היה, זהו, נגמר. יכולתי להיות קצת יותר נחמדה אליו. יכולתי אפילו להתנשק איתו. מה היה אכפת לי? לא הייתי מפסידה מזה שום דבר. באמת, חווה. את לא עכשיו תלכי ותתנשקי עם כל אחד שמתגייס, רק בגלל שאולי שבועיים אחר כך הוא ימות. מה שבטוח, אישה ממש חרה עם עצמי. והאמת שבצדק. הסיבה היחידה שיוסי צביליך, הייצור הכי רגיש בכל תל אביב הגיע לצנחנים, זה בגללך. אבל הגזמת? אבל כולכם יודעים שזה נכון. שני הגורמים מהגיוס המרשים בארצנו הקטנטונת, הם שטיפת המוח של מערכת החינוך, והיחס של הבנות לחיילים הקרביים, ולא בהכרח בסדר הזה. אה, זה ממש לא מתאים. חווה, זה באמת לא קשור אלייך. לא הייתה לו ברירה. אף אחד מאיתנו אין ברירה. באמת? אין לנו ברירה? לשבת בתעלה כמו ברווזים במטווח ולסרב למסע ומתן עם המצרים, זה אין ברירה? לא רוצה, לא רוצה. חלאס, שרה, די! מספיק קשה לנו גם בלעדיך!
תן לה, תן להמשיך הלאה, ואיך לצבא. לא רוצה להמשיך הלאה, בסדר? לא רוצה להיות ילד טוב. לא רוצה שתמר תהיה גאה בי, לא רוצה שהעם והמדינה יהיו גאים לי, בסדר? לא רוצה. לא רוצה, מה אתה ילד? כן, ילד, בסדר. אז מה אתה כן רוצה? אני רוצה לצאת לרחוב ולצעוק. אני רוצה לרסס כתובות ככה שלאן שלא תסתכל, כל הקירות ישאגו עליך שצריך לגמור במלחמות. זה מה שאני רוצה. אולי בהופעה? איזה הופעה? כן, תקשיבו, בהופעה, אפשר לעשות מופע עם שרים לזכר ג'ו, ולהרים מופע מחאה. מרגו, זה יכול להיות אדיר. בטקס הסיום? כן, בטח. תצטרפי אלינו? בטח. מופע מחאה, מוסי דילן בשירו. ויצביל יחזבלו מגדווין. שום דבר לא יחזיר את ג'ו לחיים. את ג'ו לא, ואולי זה יעזור לבאים אחריו. שניכם, תמשיכו לריב בבית, בסדר? מוסי, תביא את הגיטרה השנייה. מה אמרת קודם, אמא? לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה? מה, עם תמר? כן, לא רוצה, לא רוצה, לא... לא, לא, לא רוצה, לא רוצים, שיר, לא רוצים. מה שיר? מה? שיר, לא רוצים, אמרת כל מיני דברים, אמרת, מה אמרת? לא רוצים צבא? צבא, כן, עוד דברים, דברים אחרים. מפקדים. צבא, מפקדים, נו, נו. יתומים? יתומים. כן, זה טוב, זה טוב. אלמנות, אלמנות. בתי קברות. מצבות, לא רוצים מצבות. תורה. כן. תעשו דקים. בוא, קדימה. תזיז את השולחנות. יאללה, כולם מוכנים? תסתדרו בשורות! כולם מוכנים? כן! 1, 2, 3, ו... כל הזמן. איכס. כן. נעמי, זה ארלה. אני רוצה לדבר איתך. אני יודע שהתנהגתי בצורה קיצונית באותו ערב, אני לא מרסס כל הזמן. אני מרגיש שאנחנו צריכים לדבר. אני צריכה לצאת כל רגע. אוקיי, אז אולי נוכל לקבוע זמן אחר, שנוכל לדבר רגיל, כמו במסיבה של צביליך, כשרק הכרנו. מה את עושה מחר? לא, לא מחר. אולי את רוצה לבוא לחתונה של קובי ושוש? זה במסעדה של ההורים של מוסי. זה מסובך קצת. מסובך, אוקיי. אז אולי אני אתקשר אלייך מחרתיים אחרי החתונה, בסדר? בסדר. אז להתראות. להתראות.
טוב, בא בגג של מוסי. כולם באו, אפילו נוביק ואחותו היפה. אני יוסי צביליך, המתגייס הראשון של המחזור, וכתבו לכבודי שיר. צביליך, צביליך, קום מתנדב. זוכרת? מה שלא הספקתי לפני הגיוס, זה רישיון נהיגה ולשכב עם בחורה. איך זה הגיע אליך? מוסי! מוסי! זה הרלה. הוא היה אצלי לפני שבאתי. מה? יואו, כמה דם. נעמי, מה? אני צריכה ללכת? על מה אתה מדבר? יום עצוב לשמאל הישראלי הרדיקלי. אולי תגיד לי מה קרה כבר? ריססנו ברחוב הרצל והמשטרה באה. אנחנו ריססנו. אל תדאג, לא ראו אותנו נכנס. איך תביא מגיע בטובה? בוא, אני אנקה לך את הדם. מה אתה מחייך? אתה השתגעת לגמרי, אתה יודע? הפעם זה רק שריטות, אבל... בשביל מה אתה צריך את זה בכלל? אם אני לא אעשה את זה, אתה עשי את זה? מה ריססת שם? לא רוצה לדבר על זה. מה, אתה מתבייש? אין מלחמה צודקת, זה מה שריססתי שם, בסדר? אין מלחמה צודקת. בשביל זה אתה רץ ברחוב, נשרט, נפצע, בורח מהמשטרה. יופי, גם סבתא שלי יודעת שאין מלחמות צודקות. כן, ומה סבתא שלך עושה בקשר לזה? מה אתה עושה בקשר לזה חוץ מלצחוק? אם באמת היית מאמין שאין דבר כזה מלחמה צודקת, לא היית הולך לצבא. אז זה אבא שלי היה אומר לך. ומה אם האויב מתקיף אותך? מה אז? לפציפיסט אין גבול שמאחוריו יש אויב. מאחורי כל גבול יש בן אדם כמוני, כמוך. בקרטונים שלי בעל פה, אה? חבל שאתה לא מופיע איתם. אבל אתה לא תלך את הידיים, מה? למה שתסתכן? חמודי, אני הולך לצבא לשמור בלילות הקרים כדי שאתה תוכל לרוץ ברחובות תל אביב ולשחק עם המשטרה, שוטרים וגנבים. אני לא אפקיר את החברים שלי ואת המשפחה שלי. כוס עמק, אני לא מפקיר אף אחד! אני שומר לך מהצד השני של הרעיון, תפקיד שמעטים יכולים לעשות ושלצערי נפל בחלקי. רגע, למה לצערך? כי אני מפסיד הרבה. חברים למשל, שחושבים שאני מפחד ללכת לצבא ועוד בונה מסביב אידיאולוגיה. שאני סתם מטורף. יש גם בחורות שאוהבות את שגבר על הקיר, אבל נעזוב את זה. דיברתי יותר מדי והרי לא הוזמנתי. אני מאוד מודה לכם על ההגנה שהענקתם לי. יום אחד תוכלו לספר לנכדים שלכם שבימים הקשים הם הסתרתם מהפכנים במסגרת המאמץ הכללי למען השלום. יותר מזה לא ידרשו מכם. סליחה, אני לא יודע מה קרה לי. ארלי! אני לא יודע מה קרה לו. מאז שיוסי נהרג, הוא פשוט השתנה. צועק בחזרות על כולם. לא צריכה לקחת את זה באופן אישי. אתה השתנית מאז שיוסי נהרג? לא יודע. לא. רק כאילו... כאילו נגמר לי הזמן. מה לא הספקת? רישיון נהיגה ולשכב עם בחורה. אני לא יכולה לעזור לך עם הרישיון. כל הזמן אני רוצה להגיד לכולם, סתם, צחוק, לא מתחתנים.
אבל כולם באו, אז כנראה שזה נכון. ועוד הביאו מתנות. בקיצור, בעננים. שוש! כן? איך את מרגישה? מה? איך את מרגישה? וואו, זה היום הכי גדול בחיים שלי. אדם, מה? את אוהבת לחתונות? מה, אני איך אוהבת לחתונות? מה עכשיו חתונה, מכירים? עזוב אותי, מרקו. אולי אם אתה חושב שאתה נשואים, מושתת על יחסי ניכור? אמרתי לך כבר, אני לא רוצה להצטלם, די. אולי אם אתה חושב שמבחינה דיאלקטית, שושי התזה, קובי האנטיתזה, או להפך? מרקו, די. הוא לא רוצה להצטלם. נעמי, שלום. מזל טוב. זה כבר קרה לי איזה פעם, אולי באיזה סרט שראיתי. במסיבה של צביליך, כשאתה רצית לצלם אותי ואני לא הסכמתי, כשארלה עזר לי לגרש אותך. אוי, בחיי, אז אתם תקו. כן, תקו. די, ארלה, אתה תקין בסוף. אז מה? מה אני אפסיק כבר שלא הפסדתי? מרגו, די. מרגו, תעזוב אותנו, די. לך. עמים עצמיים זה לא מה שכתוב לך בכף היד. יש לך דברים חשובים שאולי לאף אחד אחר אין אומץ לעשות. כן, כמו מה? יהיו לך חברות. יותר מתאימות. מרגו, נו כבר קרדרוביאק, נו כבר כמה פעמים אני צריכה לבקש. טוב מבינינו. ניצחת, אני חייב להודות, אני הפסדתי. יופייה של האמת אינו ידוע. כמאמר משורר, אני נותן את כל המניפסט הקומוניסטי בשביל הפנים המתוקות האלה. תגיד לי את האמת. שכבת איתה כבר? אל תטיף לי, אני חייב לדעת. לא. תודה. די. די! די! ראיתי פעם חוף שנחל הזבור. חצה את הירדן ותקף מוצב קדמי של צבא ירדן. לכוחותינו הרוג ושלושה פצועים. לאויב לפחות ארבעה הרוגים. הפעולה בוצעה נוכח המשכת שיתוף הפעולה. כבר אי אפשר להתחתן בארץ הזאת בלי חדשות באמצע. נורא! ממש נורא!
אנחנו מתחתנים ואנשים יושבים להם בתעלה ונהרגים. איזה חוסר התחשבות, אה? ועוד כל כך מוקדם בבוקר. אז מה נעשה היום? מה נעשים ביום אחרי שמתחתנים? אולי נלך לקבר של יוסי, נספר לו שהתחתנתם? אשמח שהוא לא צריך להשתתף במתנה שלכם. יואו, איזה שמש. כן, כן, חם לכם, חם לכם. די, די, תגיד, זה הכרחי? אתה, על הבוקר? שום דבר לא הכרחי. מה שאנחנו עושים זה מה יש. כמו החתונה שלכם, כמו לישון כאן בים, כמו המלחמות. זאת אומרת שגם הדיבורים שלך לא כאלה הכרחים, נכון? 1-0 מרגו. לא מבין אותך. מתעורר על הבוקר, מתחיל לנאום. תגיד לי, אתה נורמלי? כמה חבל, אה? כל כך רציתי לספר ליוסי שהחלטתי לא להתגייס, שהוא מאוד עזר לי בהחלטה שלי. חשבתי שתרצו לבוא איתי, אבל אם לא, אז לא. אני אלך לבד. פחדן, זה מה ש... פחדן. די, די. לא, נמאס לי, מאז שג'ו נהרג, הורדות לו הביצים, הוא מחפש תירוצים. די, קובי, לא היום, די. נמאס לי מהשטויות שלך, ארלה. אתה תכניס לך לראש, אחת ולתמיד. שאם לא נהיה חזקים, לא יהיה שלום. וחזקים זה צבא, וצבא זה הרוגים. ומי שלא מבין דבר כל כך פשוט, או שהוא טיפש, או שהוא פחדן. די, קובי, די. ובגלל שאני לא חושב אותך לטיפש, שער רק אפשרות אחת. זהו. די כבר! כל הזמן הדיבורים האלה! רק אתמול התחתנו, כאילו כלום לא קרה? אני לא מבינה מה יש כאן להתווכח בכלל. אני פחדן! אני! אני פחדן! פועל ברוח הצדק, חירות והשוויון, מכריז בזאת על מעצר בצינוק, ואנשים שמעצבנים אנשים עם כסף. כן, שוויון לכולם! היי, מה זה שם? מישהו שורף צו גיוס? עצור! בשם החירות! אוי, סליחה. אדוני נראה תחון בכסף, אני מצטער. ומה עם הגיוס? אל תדאג, אדוני. יש מספיק טמבלים רק לא ממש לך לג'ונגל. תנה מה הסיבה? קוקטייל? חברים, שקט, תסתכלו על השמיים. אתם רואים את הכוכבים? אתם רואים? תראה, קלודי, הם זורחים בשבילך. היי, תראו את כוכב נופל שם, תראו! מהר, כולם, הביאו משאלה. ברגר? הילה! נראה שמשאלה של מישהו התגשמה מהר. היי, כולם, היי, קלוד. מה שלומך, שילה? אני... מה את עושה פה? חשבתי... לא מפחדת להסתובב עם ילדי רחוב? ברגר ביקש להשיג את הכסף לשחרר אתכם. מה? אבא לא הסכים, אבל... זה פה! טוב, נראה שהסתדרתם. Someday I wish upon a star. שמחים שאת כאן! אז, את מצטרפת לרכבת ההפתעות שלנו היום? באמת? ברגר, אתה מוכן לקחת אותי הביתה עכשיו? אני רוצה לחזור הביתה. זה הלאה האחרון של קלוד. אתם מתכוונים לעשות משהו? בטח שנעשה משהו. יופי, אז אולי מתכוונים לעשות. לא יודע, זה הלאה האחרון של קלוד. מה אתה רוצה לעשות, בחור? הרב כולה שלך. אנחנו לרשותך. לקחת את שילה הביתה. היא כולה שלך, תן. אני רק לוקח אותה הביתה. בסדר, בסדר, בכל זאת, תהנו. חבר'ה, אתם באים לאגם? להתראות. אתה יודע למה אני מתכוונת. כן, אני רק אקח אותך הביתה. כי שום דבר לא עומד לקרות. לא, נראה לי איך הביתה לבד. אני אלווה אותך. לא, לא בא לי. למה לא? אני לא חושבת שאני צריכה להסביר לכל אחד, נכון? עולמיים! המים הזוהמים, נראה לי לא כדאי.
הגילים יפים. מה? אני... אצלנו אומרים תמיד להחמיא לבחורה על מה שהיא לובשת, אז במקרה הזה... כן, אתה ממש ג'לטלמן למופת. שמע, אני מצטערת. לא התכוונתי. אני בדרך כלל... לא התכוונתי לדקר אותך, אני באמת מצטערת. זה בסדר. פשוט מתגייס מחר, לא? כן. זה מה שעושים אצלנו כשמקבלים צו גיוס. מה הטעם? להגן על המולדת ו... לא, אני ואתה. מה הטעם? אתה מתכוון שאם לא הייתי נוסע זה יכול להיות אחרת? אולי. אז אולי אני לא אסע. כן, בטח. אני רציני. לא תיסע בגללי? כן. נורא יפה שילה. אני מוכן לשרוף בשבילך צו הגיוס. גם את זה אומרים אצלכם לבחורות? את זה אני אומר לך. לא. אתה תיסע, אבל... אני אתן לך משהו להיזכר. איפה כולם? או, איפה שהוא? ואיפה הבגדים שלנו? ג'יני, איפה הבגדים? לאן הם לקחו אותם? אוי, אתם כל כך מצחיקים, זה כל כך בוגר! שילה, אני לא שותף לזה, ברגר! אני לא מאמינה. ברגר! אתם פשוט חבורה שלא עושים סוטים, זה מה שאתם! שילה, חכי רגע, שילה! אל תיגע בי! שילה! שילה, את בואו מסליבה! שילה, חכי! שילה, חכי! אני לא מאמין, בן אדם, מה קרה? למה על זה עשית את זה? זה היה כיף, בן אדם. כיף? כן, לא חשבתי שהיא תעלה ותברח לך ככה. אבל אל תדאג, אנחנו יודעים איפה היא גרה, נחזיר את הבגדים שלה מחר. מחר אני כבר לא אהיה כאן. אתה רציני בקשר לשטות הזאת? זה ממש לא עניינך. זה כן ענייני, בן אדם. אני לא רואה שאתה עושה את זה. מה אתה רוצה להיות? מצ'ו גדול במדים, גיבור גדול עם רובה, זה מה שאתה רוצה? אני לא יכול לדבר איתך. אני כאן מולך לדבר איתי. אני פשוט חושב שאתה מגוחך. אני מגוחך. אני באמת מגוחך. אני לא רוצה ללכת ולהרוג נשים ותינוקות, ואני מגוחך? כן, תהיה מגוחך, ואני אלך לעשות את מה שאני צריך לעשות. של מי אתה עושה? אני עושה את זה בשבילך, בן אדם. אל תעשה את זה בשבילי, אל תפיל את זה עליי. אם המצב היה הפוך, אני לא הייתי עושה את זה בשבילך. תנו לי את הדברים שלי. תגידו, איך היא תחזור? אין לה את הבגדים שלה ואין לה כסף. כדאי שתחזיר לה את הדברים שלה. אני. זה מה שרצית כל הזמן, לא? אבל אתה אומר לי שאני מגוחך.
אני בסדר. יש לכם משהו לאכול? גוף! קיבלתי מכתב מקלוד. מקלוד! איפה הוא? מתגייס. הוא עכשיו במחנה אימונים בלבדה. הוא יהיה שם עד שיטיסו אותם לווייטנאם. נשמע נורא. כן. חשבתי לכתוב לו. אני רוצה למסור לו משהו. תכתבי לו... תכתבי לו שג'ני בסרט היי. כן, כן, תכתבי. שבעצם, למה שלא תבוא איתנו? לאן? לנבדה. באמת? אתה לא יכול להיות רציני? אני תמיד רציני. נוסעים לנבדה! מתי נוסעים? ברגע ששילה תהיה מוכנה. אני? אני לא יכולה פשוט לעזוב הכל ולנסוע לנבדה. ככה חשבתי. טוב, אז ביי. חכה רגע. איך תגיעים לשם? במכונית. כעת? אבל אין לכם מכונית. תשיג. אם זה אתה, איך תשיגו? מה אתה נוטה שיניים? בואי. מי זאת? אמרתי בואי איתי. שמעתי. אבל מי זאת? חברה של הפייט שלי? אני כבר לא לפייט, ותעזבי אותה בשקט. מה עשית לשיער שלך? מה אכפת לך? לכי מכאן. זה ממנו? אל תדברי איתה, זה לא עניינך. זה הילד שלו? את לא תביני. מה יש כאן להבין? זה הילד שלך או לא? אולי, לא יודע, לא עניינך. אז ממי? ידעתי שלא תביני. אכפה לא מבינה. אני מבינה מצוין שמסבירים לי. את מבינה במודעות קוסמית? בחוכמת אהבה? בחופש, ביופי עולמי? על זה אני מדבר. מה שאני יודעת, שלפיית הקטן הוא בנך והוא זקוק לך. רק תגיד לי אם זה גם. עזבי את זה, בואי. לאן הלכת? אני לוקח אותך לאוטובוס, חוזרת הביתה. את הולכת הביתה, הבנת? אני רוצה להישאר פה איתך, לא יכולה. למה? לא יכולה, וזהו. תראי, חבר שלנו בצרה והוא זקוק לנו. זה כל שאת צריכה לדעת מותק, פשוט לכי. אף פעם לא מנעתי לך לעשות שום דבר לפייט, במיוחד לעזור לחברים שלך. לא, זה נשאר, אני כבר לא רגע, חגי. אולי את רוצה להצטרף אלינו לנבדה? כן, תבואי איתה. נתראה שם באמצע המדבר? כן, זה יהיה כיף. ג'ני, לכו תביאו דברים, אנחנו נביא מכונית. איזה מכונית? אין לי מושג. ברגל. מה הבעיה? אני מכיר מישהו שמוכן לתרום את האוטו שלו למטרה נעלה. בואי, אתה בא איתי. בואי שילה, אנחנו מאחרים. צאי מהמכונית. אני באה. שילה, נו. היי סטיבי. היי סטיבי. מה שלומך? טוב, תודה. נוכל לדבר בפעם אחרת. אתה צריך משהו? כן. תראה, יצאנו לטיול. ורגילים, זה חסר לנו דבר, מה? מה חסר לכם? שום כסף? אוטו. סליחה? מה הכוונה? רוצה לבוא איתנו לנבדה? לא, אני לא רוצה לבוא איתכם לנבדה, אני רוצה להגיע בזמן לשיעור. שילה? סטיבי, הזדמנות חד פעמי. לפתוח את הראש, לפרוץ את המסגרת. לזרוע עם הקושי. שילה, בואי. לפגוש את הפייה הטובה. לעוף על כנפי דרופון המשלוש. שילה? טוב, לא שלו. היי, היי, תחזיר את זה מיד. סליחה, סטיבי. יש לנו עניין דחוף בנבדה. דחוף, אסור לאחר, צריך למהר. סליחה, חבר. אז אתה לא מצטרף? לא. אז אנחנו אף... שילה, שילה, תעצרי אותנו, שילה! סליחה, סטיבי. שילה? שילה? יש עוד גבר? כן! למה שלא יהיה? אני חושבת ששניהם מקסימים. את לא חושבת?
אז ממי הילד? אני לא יודעת. לא אכפת לי. זה לא משנה בי. איך זה שלא אכפת לך? כשאישה בהיריון לא חושבת שהיא צריכה לדעת מי האבא? אני מודה שיש לי דילמה. אבל הוא יבלד ואז נדע. זה לא איזה משבר ענק או משהו. זה לא מלחמת עולם. אני לא מבינה למה את לחוצה כל הזמן. אני התאהבתי במישהו, בלפייט, יהיה לנו ילד ביחד. מה זה אהבה, את מבינה? בטח שאני מבינה. גם לי יהיה ילד, כי אני יודעת מה זה אהבה. את רואה, את בעצמך אומרת את זה. את מה? את לקחנו את לפייט, היינו אמורים להתחתן. כן, ו? את מעקמת את זה. אני לא מעקמת את זה. אני לא מבינה למה את חושבת שלקחתי לך לפייט. הוא פשוט בחר בנו, בחבורה. הוא פשוט עלה על הגל. קשה לי להאמין, אני הכרתי אותו לפני והוא... בטח שהכרת אותו. אבל הוא השתנה, זה שינה את כל החיים שלו. תגידי שהוא באמת בחר בכל השטויות האלה. איזה שטויות? כל הדברים החדשים האלה, הבגדים שלו, איך שהוא מדבר. עשרה. בדיוק, זה כל כך מבוכה. אבל אלה לא שטויות. את לא רואה את זה בדרך הנכונה. זה לא משנה איך הוא נראה. זה באמת דבר גדול שקורה לכולנו. כולם ממש שמחים, החבר'ה ממש מאושרים. זה יכול להיות לפעמים גם את היית מאושרת. על מה את מדברת? את ראית את עד, לפייט. את ראית כמה הוא מאושר. אני מבינה, בגלל הילד? כן, מהילד, מהכל. את לא מרגישה את זה? נכון, אני מטורפת. כולנו מטורפים. נטריף גם אותך ויהיה בסדר. נראה. חבר ותיק, שתמיד שמח לעזור. נו, אתם באות או חלקי באוטו? גם אני יפת. השם מורד. וכן, גם מה. גמרנו שאני סעד. Thank you.
שלום. בוקר טוב. שלום. קריספס שמח. מה העניינים? מה אני יכולה לעשות בשבילכם? באנו לבקר חבר שלנו, הוא בבסיס. אני מצטערת, אזרחים לא יכולים להיכנס. אנחנו לא אזרחים, באנו לבקר חבר שלנו. זה בלתי אפשרי. נו, קלוד בוקובסקי. תוראי, בלונדיני, נמוך כזה, את בטח מכירה. אתם לא יכולים להיכנס. למה? מה הבעיה? אנחנו בסך הכל רוצים להגיד לו שלום וללכת, זה הכל. לא יכולים לראות אותו. אבל נסענו 5 ימים בשביל לבוא הנה ולראות אותו. אני מצטערת מאוד לשמוע, אבל תצטרכו לחזור. רק לראות אותו ולצאת, זה הכל. אין לנו שום כוונות אחרות. לא, אתם לא נכנסים. שום דבר אחר, שום עניינים. רק רוצים לבוא, להגיד לו שלום, לאחל לו דרך לך וללכת. אתם לא נכנסים, נקודה. שמעתם אותי? בחייך! מה כבר ביקשנו? אנחנו בסך הכל מבקשים להיכנס, להגיד לו שלום, לשאול אותו מה שלומו, להכין לו בהצלחה ולחזור לו, בבקשה. בדיוק, ונסענו 5 ימים בשביל זה. תחזרו. נו באמת, את לא היית רוצה שחברות שלך יבואו לבקר אותך. מה הבעיה הגדולה? הבעיה? הבעיה היא שזה בסיס כאן. אנחנו בכוננות, מתאמנים כאן. הבנו אותך, תודה רבה באמת. יום טוב. יום טוב גם לך, מותק. אני לא מאמינה שקלוד יישאר תקוע בחור הזה. מה עושים? אין סיכוי שחוזרים מניו יורק. בטח שלא. באנו לראות את קלוד. אז מה נעשה? פשוט נעוף מעל השער הזה? לא, לא, אנחנו נעבור דרכו. איך תעבור דרכו? הם לא יתנו לך. כל מה שאנחנו צריכים זה מדהים. ואיך בדיוק תשיג אותם? מקצין. איך? לגרום לקצין להתפשט? אני יכולה לעשות את זה. אפשר להצטרף? בטח, מדה. אז מה שמך? ג'ורג', מה שמך? אני שילה. האם בעלך עוד פיק שילה? לא, אני לא נשואה, אני מבקרת את אחי. לחיים. לחייך. תגיד, ג'ורג', ניסית פעם לשתות בידיים שלובות? לא, ניסיתי. בוא ננסה, זה מצחיק. תגיד, ג'ורג', מה זה הסמל הזה על הכובע שלך? זאת דרגה. זה כובע של קצינים. אז עכשיו אתה צריך לעשות מה שאני אומרת? עוד יש לי דרגות על הכתפיים. ומה אם אני אלבש את המדים שלך? בשביל זה אני צריך להוריד אותם. ואני צריכה להוריד את שלי, ואז תעשה כל מה שאני אומרת? אני מאמין שכן, מדם. את זה אני רוצה לראות. ממנצ'סטר, חייל! לא, המפקד! אתה אידיוט, חייל! לא, המפקד! חבל מאוד, כי אני כן. ברגר! ברגר, מה אתה עושה פה? באתי לקחת אותך, בייב. מה פתאום? בוא, כל החבר'ה מתים לראות אותך. מה? כן, כולם שם. חנו פיקניק אדיר. איפה זה שם? איפשהו שם, במדבר. שילה, באה?
כן. וג'יני, כולם שם, בן אדם! אני לא מאמין שאתם כאן, שנסעתם עדנה. איך? אני פשוט לא מאמין, אתה יודע, אני לא יודע איך להגיד לכם. אל תגיד, פשוט תבוא, בסדר? אני לא יכול, ברגר. נסענו מניו יורק עד לכאן בשבילך, אתה חייב לבוא. אתה לא מבין. לא רוצה להגיד לי שאתה נעלה תקוע פה כל החודשים האלה. בוא, תצא קצת, תגיד לשילה שלום. תנשום קצת אוויר, אוויר צח, זה טוב! אתה גורם לזה נשמע כאילו אני לא רוצה לבוא. אני מת לבוא, אבל אני לא אבוא. באמת? ברגר, אתה לא מבין. זה בסיס צבאי, אנחנו בכוננות, יש מסדרים. כל רגע יכול להגיע מטוס להקפיץ אותנו לוייטנאם. עשינו 5 ימים ואתה לא בא לראות את כולם? מה איתך? צל החבר'ה שלך, מחכים לך! זה לא משחק. אני חייל, זה צבא, אני לא יכול לצאת אותם ככה מהבסיס. קח את הדרגות שלי. מה אתה עושה? קדימה. רגע, אתה מטורף לגמרי. ברוך הבא לעולם האמיתי. סיימנו אותם, ומתישהו בזמן הקרוב ניסה. איך זה היה? קשה מאוד. אבל שווה הכל, את יודעת. זה מה שבאתי לפה לעשות. מה את עשית בכל הזמן שלא הייתי כאן? אתה יודע. מה יהיה אם לא אחזור? אל תגיד את זה, אתה תחזור. תשמור על עצמך, אל תהיה גיבור כזה. אני מתגעגע עליך. הייתי מת להישאר, אבל אני חייב לחזור לשחרר את ברגר, זה מרחק שעה לך מכם. אתה חוזר לשם? כן. תקשיבי טוב. כנס לשם, תוכלי לנו את ברגר ותחזור יחד איתו. עד, זה נגמר. אני חייל, אני רק הולך להוציא משם את ברגר. תגיד, לא נכנס לך שום דבר חדש להרוב? אתה לא רואה מה אתם עושים שם? זאת מלחמה, עד מישהו חייב לעשות את העבודה המלוכלת. כך, שנאה, זה מה שמוביל את האנשים האלה. הלבנים שולחים את השחורים להילחם מהאדמה שגנבו, להילחם... חרא על זה, איך הבנת להם לשופך את המוח? אני די! לודי, תחזור לנו כשתוכל, אל סנשיין. אני אחזור. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy.
המוזיקה הוא כתב. המילים של ביאליק. ולמה אתה לא רשום כאן בטופס? מי, אני? כן, אתה. אני לא נבחן, יש לי פרופיל 97. מתי אתה מתגייס? בעוד שבועיים. ואיך קוראים לך? מוסי, עמוס שובל. שים לב, שובל. נצחה אחד כמוך ביחידה שלי. מלחין, פסנתרן, אתה רוצה קשרים בשוק האזרחי וכל זה? אבל יש לי פרופיל 97. תסבירי לו מה לעשות. אני? כן, אתן רוצות שהוא יוריד פרופיל? לא שמעת אותנו, הוא רואה דבר כזה? אני לא יכול לעשות דבר כזה. זה יהיה חבל אם נמצא איזה מישהו אחר בלהקה, לא? מי אני? זה אומר שהתקבלתי? למודיעין לא תגיעי. ובכן? אני אחשוב על זה. חביבי, כדאי שתתחיל להזיז את התחת המתוק שלך במהר. אתה לא חייב לעשות את זה, שמעת? אבל את רוצה שאני אוריד פרופיל? תעשה מה שאתה חושב שנכון. ובכל זאת? אני לא יודעת, זאת החלטה שלך, אני לא רוצה את זה עליי. באלף עד מהם, הרוצים להתייצב בפני ועדה רפואית, לפנות לחדר 17. אפשר? בסדר. על מה? מה על מה? פסיכי? לא, כאבי גב. לא אוכל להם כאבי גב, רק פסיכים. תנס את דוקטור זמירי ותגיד לו שאתה דיכאוני. ואל תענה לו על שום שאלות. תסתכל לו בחלום, תגיד לו שמות של צבעים, תסחוב באף. בליינד, הוצאת 21. שובל! כן! ולסחתן בהצלחה. הרצל, מה אתה עושה פה? אמרתי לך שדוקטור זמירי איננו היום. חכה לו, יש לנו זמן בשפע. טוב, תחכו לו בחוץ. שובל? כן, מה הבעיה, שובל? בזמן האחרון, הגב התחיל להציק לי. מין לחץ כזה בעמוד השדרה, בעיקר כשאני מרים משהו. מתי אתה להתגייס? בעוד 10 ימים. הבנתי. אז זה טבעי לגמרי, נכון? זהו? כן, זהו. את לא בודקת אותי? אתה מעוניין? בטח שאני מעוניין. אני אומר לך, יש לי כאבים בגב. לפני יומיים הרמתי מזוודה, לא יכולתי לקום. את זה כבר שמעתי. כך אומרים. את לא מאמינה לי, את חושבת שאני אחד מאלה שבאים להוריד פרופיל. כך אומרים. טוב, אני הולך לבקש רופא אחר. רגע. בוא, שובל. אני אבדוק אותך. תעלה פה. פה? כן, פה. אוקיי. כן. תראה, שובל, שים לב. באמת יש משהו פה. יש... משהו. עכשיו אני אלחץ לך מתחת לחוליה. אם יש משהו לא בסדר, תיזהר. יכול להיות כואב. יכול מאוד להיות כואב. בסדר, מוכן? כן. אוקיי. אח! פטנט ישן, אבל עובד מצוין. קום, אתה בריא. כן? כן. היה? נכשלתי, זה לא הלך. אז צריך לדבר עם ארבל הזאת, או איך שלא קוראים לה, היא תסדר את זה, יש לה קשרים. אמרתי לך, נומי, אני לא רוצה ללכת ללהקה. לא? תגידי, אני רוצה לנגן ולהופיע. בשבילי ביחד באותה להקה וכל זה. אבל אני רוצה ללכת לצבא רגיל, כמו כולם. אתה יכול לעשות משהו אחר, אתה לא חייב להיות כמו כולם. אני יודע שאני חייב, אבל זה משהו אחר. זה משהו שאתן בנות, אתן לא יכולות להבין. תסביר לי, אני אבין. תחשבי שזה אידיוטי, אבל כששני האחים הגדולים שלי היו חוזרים מהצבא עם התרמיל והנשק, אני הייתי מקנא בהם. עכשיו אני אחזור עם תווים? זה יהרוג אותי. אני רציתי, שלא תחשבי. אני גם עדיין רוצה. אני פשוט, אני לא יודע מה יותר חשוב. אני גם מפחד לעשות משהו שאני אצטער עליו אחר כך.
יאללה, בוסי. בסדר. תתחילו לנגן. מה העניינים, ג'ו? מה המצב? מה קורה? מתגעגע. איך זה שם, ג'ו? לא, לא משהו. תגיד, היה כדאי. לא. תגיד, ג'ו, איפה חטפת אותה? בראש, בצד. אחד משלנו ירה עליי בטעות. תגיד, זה פגע בך? זה שזה היה תאונת אימונים ולא מלחמה? לא, לא. בשבילי זה לא משנה. בשבילי זה אותו דבר. כשמתים, אז מתים. תגיד, ג'ו, פגשת כבר את אלוהים? פגשתי את ג'ימי הנדריקס. להתראות חבר'ה. אל תתעכבו הרבה, טוב? משעמם פה לבד. זה בסדר, ג'ו. הממשלה מטפלת בזה. להתראות. להתראות! שאתם מתים. זהו, יש לנו פה בעיה, הוא נופל לי על הרגל. אין לי בכלל מקום למות. לא, אז בוא תמות פה. מת, זה מת. רבע שעה הפסקה. רוסי. מה? אתה רוצה לבוא לשתות משהו? לא, אני צריך לצלצל. היא לא יכולה הערב. סתם, בצחוק. אני מבטיח שמעכשיו אני אהיה לטוב. לא, זה לא זה. זה לצבא, אני צריך להגיד להם שנכשלתי עם הלהקה וכל זה. אבל. כן. כשיש לך את זה ביד, אתה... וואלה, פתאום אתה מתחיל לרצות את זה. לא התכוונתי ללהקה. רציתי שנסגור בינינו את העניין. אני מתכוון לשפך ולחתונה. תשמע, אני יודע שהתנהגתי כמו אידיוט. להיות פציפיסט כשנלחמים על בחורה, זה יותר קשה, מה? כן, אולי. לא, זה פשוט יוצא לי, אתה מבין? זה בסדר, הרלה, כבר התרגלנו. אם אתה תשתנה פתאום, לא נכיר אותך. הלו? היי, שלום, נדבר עמוס שובל. כן, הפסנתרן מהבחינה. היי, אז התקשרתי להגיד ש... לא הצלחתי להוריד פרופיל, אז אני הולך לצבא רגיל, כן. מה? לראות אותי בהופעה? למה? כבר ראית אותי, לא? רק שנייה. מוסי, אני רוצה לדבר איתך אחר כך. בסדר, רגע, אבל. למה לראות אותי בהופעה? את כבר ראית אותי. מי? ראש מדור תרבות באקה. וואו, טוב, לא, תראי, האמת, אני לא חושב שיש טעם, כי אני בריא ופרוטקציה, זה לא... באמת? את חושבת? טוב, אז כן, יש לנו מופע סיום ביום חמישי, ואני אשיר, כן. אני לא בטוח שזה יעניין אותו. אוקיי, רק שנייה. עדה, אני צריך שתי הזמנות למסיבה. למשפחה? כן, בטח, משפחה. כן, שמות? שמות? סגן אלוף ארבל ורב סרן ידידיה. ארבל ורב סרן? ידידיה.
ידידיה, בסדר, תחכן עליהן שתי הזמנות בשעה. טוב, תודה. אוקיי, אז יום חמישי בשעה 8 ברחוב פרינצה. כן. טוב, אז תודה רבה, להתראות. תודה, רדה. מוסי, אני רוצה להגיד לך שאני פשוט מזועזעת. איך אתם הולכים לשיר את השיר? מול ההורים של יוסי כשהם באים לקבל את התעודה שלו. טוב למות בעד ארצנו, אני פשוט לא תופסת את זה. מי אמר שההורים של יוסי יהיו? אני אומרת לך, אני דיברתי איתם הבוקר. אני לא אומרת שאני מבינה גדולה באמנות, אבל נכון, יש לאדם זכות להגיד את מה שהוא חושב. אבל הקטע הזה, שאתם מדברים אליו לשמיים, אלוהים ישמור, זה פשוט נורא. ואתה עוד הולך להזמין סגן אלוף ורב סרן, קרובי המשפחה, והופעה שעושה צחוק מהצבא. תתביישו לכם. עדה, לא ידענו שההורים של ג'ו יהיו. אתה תדבר עם החבר'ה שלך. השתגעת, אני בחיים לא אצליח לשכנע אותם. בטח שלא יתער עליהם. אז דבר עם תמר. דבר עם תמר? אני לא יכול לעשות את זה לחבר'ה. אין לו סיכוי. אתה יודע מה? אני אדבר עם תמר עכשיו. אתה תשתוק והכל יהיה בסדר. יאללה חבר'ה, עברה רבע שעה, תעלו לבמה. יאללה, בואו. למה תמיד לוקח לנו כל כך הרבה זמן? תתחילו. ועל ידיעתי נוסח הציטטות של השירים שלכם, כמו טוב למות בעד ארצנו וכן הלאה. אבל לא רציתי להאמין לזה. סרבנות בבית הספר שלנו! אבל זה בכלל לא מה שהתכוונו. נכון. זה מופע אמנותי נגד מלחמות. הכוונות האמנותיות שלכם ממש לא מעניינות אותי, מרגוליס. וגם לא יעניינו את הקהל שלכם. את יכולה לבטל את כל מסיבת הסיום הזאת בטלפון? אחד. בגלל שעברתם תקופה קשה, אני... אני יכולה לתת לכם הזדמנות אחת אחרונה לעלות מופע ראוי ומכבד! אבל זה מחר, ועבדנו על המופע הזה, המון. אבל את אמרת לנו במפורש שאנחנו הולכים לעשות מה שאנחנו רוצים במופע שלנו. את לא יכולה לכפות עלינו את הדעה שלה. אנחנו חיים בדמוקרטיה. בדיוק! לפחות מה שאת לימדת אותנו כאן. אבל לשכתם! אם לשיר, באוזנם שיש לי צביח שיבואו לקבל את התעודה שלו. טוב למות בעד ארצנו זו דמוקרטיה. החל מרגע זה, תם פרק הדמוקרטיה בבית הספר שלנו! וכך יהיה כל עוד אני נמצאת כאן. החלטה הדמוקרטית האחרונה שלי, שלכם להודיע לי עד מחר בשמונה וחצי בבוקר, מה החלטת בו. מה נעשה עכשיו? אני לא יודע. מי? המניאק שסיפר לה, אה? אני תולה אותו. קדימה, דברו. מי לקח על עצמו להרוס את המופע שלנו? זה אתה? את עוד פעם? הרלה, די. תירגע. זאת בטח אתה. איזו שטוצות הייתה לתת לה לשבת פה בחזרות. חוסם! אני אראה למה זה ללכת ולהלשים. היא צודקת. מי? תמר. מה? תחשוב על זה. יושבים ההורים של צבי לכשורה ראשונה, ואנחנו? אנחנו נשאיר טוב למות בעד ארצנו? אני מכיר את ההורים שלו מהגן, ואני לא מסוגל לעשות את זה. אני לא ידעתי שהם יהיו פה. אף אחד לא חשב על זה. אני ידעתי. אבל חשבתי שמשפחה שכולה יכולה לסמוך מקטע כזה. באיזה זכות את אומרת את זה? כי בתור בת שכולה אני חושבת שזאת הזדמנות שלי להגיד שאסור שיהיו עוד כמוני. מה קורה לכם? זאת הפעם האחרונה שיש לנו הזדמנות להגיד משהו ביחד. ואנחנו לא סתם אומרים את זה. אנחנו מנסים להזיז משהו במדינה הזאת. כמו ששוש אמרה. שאולי אחרי יוסי? לא ימותו סתם אחרים. אם אנחנו נחזור בנו, שוב אף אחד לא יצייץ. כי המנהלת תגיד, נו נו נו, ככה לא יפה? צריך למצוא פשרה. אין פשרות. זו המופע שלנו או כלום. יש פשרות, הרלה, אל תקשקש. אנחנו יכולים למחות, אבל אסור לנו לפגוע. ההורים של ג'ו שילמו מספיק, לא? מוסי צודק. חבר'ה,
יכול להיות שאנחנו יכולים לוותר על... טוב למות? על טוב למות? על טוב למות, על לא רוצים, ועל על הלוויה. אתה לא חושב שעבדנו על המופע הזה מספיק קשה? די, די. שמעתם אותה בדיוק כמוני. זה או שאנחנו יכולים לוותר וללכת הביתה, או לנסות להתפשר. אני דורשת שנעשה הצבעה. מי בעד להעלות את המופע כמו שכולנו רצינו? בצער רב, אני מודיע על מותו של המופע. פנים! יאללה איתך, הרב. למה אתה לא יכול פעם אחת לקבל את דעת הרוב? למה? כי דמוקרטיה. וכאן לצערי הרב, אני מסכים איתה, מר. דמוקרטיה זה לא במקום שכל. ארלה, אנחנו נעשה את המופע איתך או בלעדיך. מה עכשיו נעשה? בלי שירים, בלי מערכונים, אין לנו מופע. לא יודע. לא צריך מופע. צריך רק שיר אחד. אני לא מבין. יש לי רעיון. משהו שנוכל לעלות ביום אחד. ארבל ורב סרן ידידיה, הנה ההזמנה שלכם. הגעתם קצת באיחור, אז תאלצו לשבת מאחור. תודה רבה. תכנסו בשקט בבקשה. אדם, מי אלה? קרובי משפחה של מוסי. קרובי משפחה? מה פתאום? מי אמר? הוא ביקש ממני להשאיר בשבילם הזמנו. כן? כן. ועכשיו, אני גאה להזמין לבמה את בוגרי מחזור למד ג' אשר יציגו מופע סיום שכתבו במו ידיהם. בוגרים יקרים, הבמה לרשותכם. מחזור למד ג' החליט לוותר אתמול על המופע שהכין במשך חודשים רבים ולהופיע בשיר אחד בלבד, אותו אנו מקדישים לחברינו יוסי צביליך, שנפל. בסיום השיר אנו מבקשים מהקהל שלא למחוא כפיים. תודה. Oh,
מצוין. את זה אתה נותן לקצין המיון בבקו"ם. להתראות. תודה. מה היא עושה פה? אני אספר לך אחר כך, טוב? בוגד! אתה מכרת את המופע כדי להתקבל ללהקה, נכון? אני מאמין שאתה מסוגל להגיע עד כדי כך. זה לא נכון. אתה מכחיש שהתקבלת עם הלהקה? שקיבלת עכשיו מכתב לקצין מיון בבקו"ם? שהיו גם קציני חינוך? טוב, זה נכון, אבל זה לא קשור. אתה פשוט ידעת שהם יהיו באולם. אז החלטת שאוף המופע קיצוני מדי לטעמה. אתה מדבר שטויות, בסדר, אהלה? כולנו היינו באותה דעה שאי אפשר להופיע עם השירים האלה מול ההורים של יוסי. כולנו, חוץ ממך. בערב, הוכח שצדקנו. אז מי דיבר עם עדה? מי סיפר לעדה שהקצינים האלה הם קרובי משפחה שלך? ואיך שהוא זה התגלגל את אמר. פה אתה היית בא ואומר דוגרי. אבל ככה? אני איתך גמרתי, מוסי. מה שעשיתי? עשיתי כי חשבתי שזה נכון. כולכם הייתם באותה דעה. כן, אבל אנחנו לא הלכנו לספר לתמר. ואיך משהו היה משתנה ככה? מי היה מצליח להציז אותנו מאיפה שהיינו? היית צריך להגיד לנו מה שאתה חושב. ואם היינו משתכנעים כמו שקרה באמת בסוף, אז טוב. ואם לא, אז לא. אני לא יודע מה להגיד. אני אכבה את האורות. למה לי לא סיפרת? זו הייתה צריכה להיות הפתעה. רואים את כל הדיבורים על חייל קרבי ולא להיות ג'ובניק והאחים שלך. כל זה עדיין נכון. ובאמת החלטתי. שהרבה לחזות בטלפון. היא אמרה שהם יבואו לראות אותי ושאולי הם הצליחו לסדר משהו. ואני אמרתי, טוב, יהיה מה שיהיה. ואם כן, אז כנראה שזה מה שצריך להיות. זה לא בגלל שלא סיפרת, אתה פשוט עשית את הכל עקום כדי שתוכל לצאת מזה נקי. אני אמרתי לך שזו החלטה שלך, אבל אתה לא יכולת לעמוד מאחורי מה שהחלטת. אני מתגייס מחר. אני יודעת. עשיתי תוכניות, קניתי לך מתנה. אני אהיה יחד. כמו שאמרת, אני אתרום הרבה יותר בלהקה מאשר בחיל קרבי. אני צריכה לחשוב. יהיה לנו עכשיו מספיק זמן אחרי הטירונות שלך. שמעת משהו ממוסי? הוא התקשר אליהם בבוקר, ואמר שמתגייס לתנחנים. יש להגיד רק לנום. ואיך ההרגשה, שמעון? שני הבנים המחורים שלי היו בצבא. הראשון היה תנחן, השני חובש קרבי. שש שנים לא ישנו, עוד שלוש שנים לא ישנו. מרגו, איפה היית? הרי לחיכה לך, חשב שאתה בא לקחת אותו. איפה הוא? הוא הלך, הוא כבר התגייס כבר, יאללה. מה, הוא השתגייס? עוד שנייה לאוטובוס. מלחמה צודקת והכיבוש משחית כבר לא נכון? זה עדיין נכון. מה קנה לפציפיסט? שינו עמדות, מצאת אויב. פציפיסט אין גבול שמאחוריו יש אויב. אנחנו רואים מה שמכונה גבול יש אנשים. כמוני, כמוך. אז מה אתה עושה בבקום הזה? לא יודע, מרגו. בסוף אני טיפש כמו כולם. מה אני אגיד לך? אולי זה בכלל לא קורה. אהרון שפטר! אהרון שפטר! אהרון שפטר! יש פה איזה דבר שונה לשם שפטר!
טוב לך מפריז. ביי, מרגו. ביי. מחלקה! שימו לב, קיבלתי הודעה, אנחנו צווים מעבר לים. המטוס מחכה לנו בחוץ. תוך דקה אני רוצה פה המצא של כל הציון. סרג'נט, תכיני אותם. קדימה, חיילים! קדימה, לזוז, לזוז! קדימה, להכין הכל מהר! חיילים, מה אתם נמרחים? המלחמה מחכה לכם, קדימה! חייל, מה לעזאזל נדפק אצלך? לא שמעת מה המפקד אמר? קדימה, קסדה על הראש, נשק על הכתף! קדימה, שים את המעי, קדימה, לזוז! מה לא בסדר אצלך? אתה מתנהג כאילו אתה לא רוצה ללכת! המטוס מחכה לנו בשער ג' שמאלה, הפנה! חייל, בחזרה לטור! מיד, בחזרה לטור! מה יקרה, חייל? תנס מיד לטור! מיד אמרתי, קדימה, חייל, קדימה! רגליים למעלה, אפ, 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 קדימה! לא, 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 לא. לא, לא. ברגר! לא. ברגר! לא, ברגר. בשלהי אוגוסט 1970 התגייסו כולם. זמן קצר אחר כך המראתי לפריז. ידעתי שאם אשאר בתל אביב אשתגע. כולם יבואו ביום שישי בערב ויתחילו לספר על המק המטומטם ועל קצות הלילה והמג והשמג ומה אני אגיד להם? על האינסולין ושהייתי מתחלף איתם? נסעתי. עברו 3 שנים. למדתי קולנוע בפריז. ב-1973 פרצה מלחמת יום כיפור. עקבתי בעיתונים ובטלוויזיה. ואז, בוקר קר, טלפון מאיר אותי. נומי, מהארץ, מספרת לי את הנורא מכל. מוסי, נהרג ברמת הגולן. הוריו שואלים אם יש לי את סרטי הסופר 8 שצילמתי ביוד ב'. אני מוצא את הסרטים בארון ומחליט לחזור. אבל לפני שאני טס, אני מקרין אותם לעצמי ולא מאמין. ככה היינו, כל כך יפים, כל כך טיפשים. ואולי בעצם היינו חכמים יותר מכולם?